יונס, אני אספר לכם משהו, שאחד התקשר לרב הבדי, והוא התקשר אליי, אומר לי, תשמע, יש אחד עובד פה בפרוסדור ירושלים, יש להם נגריה, אבל הם, חס וחלילה, לא רוצה להגיד, אין להם את השם. כיפור, מאכלות אסורות, בר מינן שלא תדעו, הכל הולך שם. והוא עובד, אומר לאבא שלו, אבא תביא לי 2,000 שקל, זה היה בשמחת תורה, ערב שמחת תורה, ביום שישי. אומר לו, מה צריך? אומר, יש מסיבה בדרום. אומר לו, יאי בני, מה מסיבה, מה זה? אומר לו, אבא, מה זה כסף שלי? טוב, נתן לו 2,000 שקל, שם בכיס. אומר לו, איפה אתה הולך? אומר הולך, אומר לו, טוב, תחליף בגדים, איך אתה אני בבגדים של הנגריה? אומר, אבא, ככה אני רוצה ללכת. קיצור, הוא הלך, הוא הגיע לשם, הוא הגיע, הוא ראה את כל מה שקרה, את כל האסון הזה, הוא ברח, הוא הגיע למקרר, ואיתו עוד בחורה אחת רצה גם פחדה, פתחו איתה המקרר, רואים מקום לאחד. המקרר הזה לא, אף אחד לא חשוב ששם מישהו, אמר לבחורה, תכנסי לבפנים, אני מוותר. מה יהיה איתך? לא נורא, סגר את המקרר, והיא נכנסה בפנים והוא ברח. הוא נכנס תחת הבמה. הם באו, הרימו את הבמה, ראו אותו, זה היה בסוף. קשרו 40 אנשים, לא משנה מה שעשו להם, קשרו להם את הידיים מאחורה, וכל אחד עשו לו וידוי. הגיעו עד אליו, עצרו. אמרו לו, תגיד לי, אומר לו המחבל, יש אלוקים או אין אלוקים? הוא, אתם יודעים, הוא צדיק הבחור הזה, הוא, עולם לא מזכירים שם דברים כאן. לא עונה לו. אז המחבל על ידו, הוא אומר לך, הוא שואל אותך, יש השם או אין השם? תענה! לא עונה. לא עונה? אמר לו, תשכב על הרצפה, תגיד, יש אלוקים? אז הוא צועק אליו, תגיד, יש השם? תגיד, יש אלוקים? לא רוצה להגיד, לא רוצה, שמו אותו על הרצפה, יורים עליו. הוא שם את הידיים על הראש, והכדורים פוגעים לו בידיים ולא קורה לו כלום. הוא לא מבין איך, יורד לו קצת דם, הוא עשה את עצמו מת, הוא שכב על הרצפה, אחרי זה הם עברו אחד אחד, מתחילים לחפש בכיסים. מצאו אצלו את ה-2,000 שקל, אז המחבלים אומרים, וואה, הנה 2,000 שקל, הרבה כסף. והם יושבים שמה, בסוף הגיע החיילים, לקחו אותו, התעורר. הוא בא לבית, מה הוא צועק בבית של החילונים? פתאום אומר, יש אלוקים! אמא שלו אומר, תגידי, ג'נן, אבו ג'נן, ג'ינן, מה קרה לך? אנחנו מה? אומר לה, אמא, הוא צעק לי, יש אלוקים, וראיתי אותו. אומרת, איך ראית אותו? הוא יורה עליו, על הראש. זה פוגע לו בידיים. והידיים שלו, איך שהבנתי, לא נפצעו, אולי קצת הרד להם דם. זהו, הנה, אני פה. אומר, תגידי, יורים עליו מנשק אוטומטי, טה-טה-טה-טה-טה-טה-טה-טה-טה. על הראש שלו, לא קורה לו כלום. זה מה שהגוי צעק לו, יש אלוקים או אין אלוקים? תגיד, יש אלוקים! תגיד! אומר, אני בלב כן הרהרתי. אומר, הערעור שבלב שהרהרתי, יש אלוקים. קיבלו עליהם עכשיו המשפחה הרחוקה הזו. השם יראה לכולם, יש אלוקים! אז יש, כל איזה צדיק אחד אמר שהוא שמע גבוה, לכן השם השאיר אותו. אני חושב, הוויתור. היה לו ויתור. הוא יכל להינצל, להגיד לבחורה, חיי קודמים, תלכי, העיף אותה, חנס המקרר. הרגה במקרר, הם לא נגעו, לא ירו. יצא חיה. יצא חיה. הוא ויתר לרבותיי. הוא ויתר. הוא ויתר, הוא נשאר בחיים. תוותרי לבעלך, תוותר לאשתך. זה הימים. עוד דבר חזק ששמעתי היום, אתמול. לא היית שם מישהי, נכנס סיפור בתוך סיפור. כולה הלכה למסיבה. אמרו, אמא, איך את הולכת? אמר, אתה לא יכולה, חברות, וזה אמר, טוב, לכל הפחות תלכי בצניעות. כולם צוחקים עליה. היא באה שמה, המחבלים יורים, תפסו אותה, הלו, מה את עושה פה? את נראית בהחלט חרדית, את נראית שומרת תורה ומצוות. מה? אישה כמוך, לבושה ככה נמצאת במקום כזה? אומר לה, המחבל, תעופי מפה מיד, אני לא יורה בך. בזכות הצניעות, זה מה שאני אומר לכם. בזכות, המחבל אומר לה, אני לא יירה בך, את אישה צנועה, לכי מפה. לא יירה בך, תלכי. שחרר אותה!